כלום. סתם בויה, בן אל תבורי, ג'ורדי על הביט, לא סתם, לא סתם. יש רק ציפייה, בלי עניין, קניתי לך שעון, אולי תתני לי זמן, ולא הייתה לי שום צורה טובה יותר להתקרב. וזה לא שזה פוגע, אבל אני יודע שאף אחד עשי לא מתגעגע אלייך או לכל מה שהיה, וזה מה שמראה לי את חומרת הבעיה. אז תאמרי לי שאת עוד אוהבת, כי את לא, את לא חייבת לי כלום, גם אם בחרת לעזוב ולקום. לא, לא אמרתי לך שום דבר, לא, לא, לא אמרתי אף פעם מה עשיתי לא בסדר או בסתם. בטח את אומרת שהכל היה סתם, בטח את אומרת שהכל היה סתם, הכל היה סתם. את מייפה את הדברים איפור, הופכת כל מילה למגילת סיפור, כאילו לא כועסת אבל די ברור, ציפית ממני שיהיה יותר שבור. אבל הבעיה זו את, נעלמת לי כמו שבאת, לא עשית לי עוד אחת. בטח את אומרת שהכל היה סתם. ואם את לא חושבת שהכל היה סתם, אז אני חושב גם, אבל את בטח לא תאמרי מילה, כי את לא חייבת לי כלום, גם אם בחרת לעזוב ולקום. לא, לא אמרתי לך שום דבר, לא, לא, לא אמרתי אף פעם מה עשיתי לא בסדר או בסתם. בטח את אומרת שהכל היה סתם, בטח את אומרת שהכל היה סתם, וגם אם את אומרי שזה היה סתם, הזמן הזה ביחד לא, הוא לא נעלם. לא משנה מה שתגידי, לא משנה מה את חושבת, מציע שתקשיבי למרות שאת לא חייבת לי כלום.